פרשת השבוע, פרשת פנחס. אנחנו נקדיש גם את השיעור הזה לעילוי נשמתו של עובדיה בן סעיד. ולרפואתה של ימי. לרפואתה של יונה בן ג'מילה. יונה בן ג'מילה. ויגאל בן יונה. ויגאל בן יונה. אסתר בן יונה. וכל חולי עמו ישראל. אמן. בפרשת פנחס יש נושא אחד שכדאי להעמיק בו, כלומר יש הרבה נושאים, אנחנו לא יכולים אף פעם לדבר על הכל. אני אדבר על נושא מסוים שאנחנו מתייחסים אליו בעצם כל יום. בבוקר, בתפילת, בברכות השחר, כשמברכים ברכות התורה, תלוי בנוסחאות השונות. הקטע שקוראים מיד אחרי ברכת התורה בברכות השחר זה פרשת עולת התמיד. עכשיו, פרשת עולת התמיד מופיעה בפרשה שלנו, והיא מופיעה גם בפרשת תצווה, ויש פה איזה עניין מרתק שאני חושב שהיה כדאי שנעמיק בו. פרשת פנחס באופן ככה די מעניין, תמיד יוצאת קרובה לי"ז בתמוז. השנה אנחנו קוראים את זה אחרי י"ז בתמוז, לפעמים זה לפני י"ז בתמוז, ויש קשר בין העניין של עולת התמיד לי"ז בתמוז, והקשר הוא הדברים של המשנה במסכת תענית. המשנה במסכת תענית, בדף כ"ו, מביאה רשימה של דברים שהתרחשו בהיסטוריה בשני תאריכים שהם תאריכים לא טובים בלוח השנה העברי, וזה י"ז בתמוז ותשעה באב. י"ז בתמוז ותשעה באב. שני הימים האלה בלוח השנה יש מפרידים ביניהם שלושה שבועות, ושלושת השבועות האלה הם הימים שנקראים, מכונים במגילת איכה, ימי בין המצרים. בין המצרים. זה ימים שהתרחשו בהם צרות. המילה צרה קשורה לאותיות צדיק רא, שמשמעותה מקום צר, שאדם נקלע אליו ואין לו ממנו מוצא. צר. צר, צרה, צרות. אז הימים האלה הם ימי בין המצרים. שני ימים שבהם עם ישראל כעם ברמה הלאומית נכנסו למבוך, למין מצב שבו הם נמצאים במקום צר שאין ממנו אפשרות להיחלץ. אז המשנה מונה לאורך ההיסטוריה חמישה אירועים שהתרחשו בכל אחד מהימים האלה. אקרא לכם את הרשימה, לשון המשנה, מסכת תענית דף כ"ו. חמישה דברים אירעו את אבותינו בשבעה עשר בתמוז, וחמישה בתשעה באב. בשבעה עשר בתמוז נשתברו הלוחות, לוחות הברית. כלומר, באותו יום היה חטא העגל, ומשה יורד מנהר אחרי 40 יום ו-40 לילה, וכשהוא רואה את העגל אז הוא שובר את הלוחות. זה קרה בי"ז בתמוז. למה? שהרי בו' בסיוון היה מעמד הר סיני, משה עולה להר ל-40 יום ו-40 לילה בזין בסיוון, 40 יום שנגמרים בי"ז בתמוז. אז י"ז בתמוז הוא יורד, חטא העגל, הוא שובר את הלוחות, אז זה הדבר הראשון הלא טוב שקרה לנו כבר בהתחלת ההיסטוריה. כלומר, בהתחלת ההיסטוריה שלנו כעם, בשנה הראשונה לצאתם מארץ מצרים. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני שמוזכר כאן ברשימה, זה המושג הזה שעליו אני רוצה לדבר היום, כי יש בו, הוא לא כל כך ברור, הוא לא כל כך מובן, והוא חשוב מאוד. אז הדבר השני, זה שבטל התמיד. בטל התמיד. התמיד זה קורבן שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להקריב אותו בכל יום. יש שני תמידים, תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים. וכשבית המקדש היה קיים והמשכן עוד לפניו, הקורבן הראשון שהיו מקריבים בכל יום, כולל שבתות, ימים טובים, יום הכיפורים, הקורבן הראשון שמקריבים בכל יום הוא נקרא קורבן תמיד, כי הוא תמידי כל יום, כל הזמן. אז זה קורבן תמיד של שחר. הקורבן האחרון שמקריבים ביום, זה קורבן תמיד של בין הארבעים, וכל הקורבנות כולם, של כל אדם שרוצה להביא קורבן תודה, וקורבן נדבה, וקורבן חטאת, כל הקורבנות האלה, ושלמים וכן הלאה, כל הקורבנות האלה מוקרבים בין שני הקורבנות האלה, תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים. תמיד של שחר פותח את הקרבת הקורבנות ביום, ותמיד של בין הארבעים מסיים את הקרבת הקורבנות ביום. עכשיו, מאז מעמד הר סיני, כפי שנראה עוד מעט, מאז הציווי על הקרבת קורבן התמיד, הקורבן הזה היה תמיד.
תמיד זה תמיד. ובמהלך בית ראשון, לקראת סוף ימי הבית הראשון, אחד מהמלכים הרשעים שהיו בעם ישראל היה מנשה מלך יהודה. הוא היה בנו של חזקיהו שהיה מלך צדיק, מזרע דוד המלך. אבל הוא היה רשע מאוד, והוא, דיברנו עליו פעם, על מנשה ועל חטאת מנשה ותשובת מנשה. מנשה מלך יהודה העמיד צלם בהיכל וביטל את התמיד. וגם למרות שאחרי זה המשיכו להקריב את התמיד, מנשה, מנשה מלך יהודה. מנשה מלך יהודה, הוא היה מזרע דוד המלך, משבט יהודה. גם שזה היה לפרק זמן מסוים, אבל אחר כך המשיכו להקריב את התמיד, אבל זה כבר לא תמיד. כי תמיד זה תמיד, ללא הפסק. אז עד ימיו של מנשה מלך יהודה, זה היה תמיד. וכשמנשה הפסיק אותו, בגלל שהוא היה רשע, הוא שם שם עבודה זרה בתוך בית המקדש, והפסיק את הקורבנות לקדוש ברוך הוא, בעצם בטל התמיד, נשבר המושג הזה שנקרא תמיד. אפילו שזה התחדש אחר כך, אבל זה כבר לא תמיד. זה קרה בי"ז בתמוז, וזה דבר גדול. זאת אומרת, זה דבר נורא כמו שבירת הלוחות. והשאלה למה? מה המשמעות של זה? אז זה הדבר השני. נחזור לרשימה. כאמור, בי"ז בתמוז, הדבר הראשון שקרה זה חטא העגל, שבירת הלוחות. הדבר השני, בטל התמיד. הדבר השלישי, הובקעה העיר ירושלים. כשהם, הבבלים, פרצו, אז הם פרצו בי"ז בתמוז, סליחה, זה היה בבית שני, הרומאים, כשחורבן הבית השני, הובקעה העיר בי"ז בתמוז, והדבר החמישי, הרביעי, זה שרף אפוסטומוס את התורה. זה קרה גם בתקופת ימי הבית השני, אחד מהנציגים הרומאים בארץ ישראל באותה תקופה, אחד מהקיסרים, או אינני יודע מה, איך לקרוא לו, התואר שלו, היה מי שהיה אחראי שם, הוא שרף באופן פומבי את התורה. בפעם הראשונה בהיסטוריה, ואחרי זה זה כבר קרה עוד הרבה פעמים בהיסטוריה, שנשרפו ספרי תורה, שרפו הגויים באנטישמיות, אבל זה קרה אז, זה קרה בי"ז בתמוז. הדבר החמישי זה שמנשה העמיד צלם בהיכל. גם זה קרה באותו יום, נראה בהמשך, שהועמד צלם בהיכל. צלם הכוונה היא פסל של עבודה זרה. שם אותו בתוך ההיכל, בתוך בית המקדש. ובאותו יום הוא ביטל את התמיד. אז שני הדברים האלה הם שני אירועים שקרו באותו זמן. מעניין שהמשנה לא שמה אותם ביחד, אלא היא מסדרת את הדברים בצורה מסוימת, כי יש בזה עניין גדול, כפי שנראה בהמשך. אלה חמשת הדברים שקרו בי"ז בתמוז. ולכן אנחנו רואים שי"ז בתמוז, כמו תשעה באב, שכמובן, זה יום מזומן לפורענות. זה יום לא טוב, זה יום של צרה. זה יום שלא טוב. י"ז בתמוז, חמשת הדברים האלה. מה קרה בתשעה באב? תשעה באב זה גם כן יום נורא. הדבר הראשון היה חטא המרגלים, הם חוזרים ומוצאים את דיבת הארץ רעה, וכתוב שם, ויבכו העם בלילה ההוא, כשהעם שומע את הדיווח של המרגלים, הם בוכים. והקדוש ברוך הוא אומר, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות, כאשר כבר באותו יום נקבע הגלות הראשונה של עם ישראל, עוד לפני שהם נכנסו לארץ. כי בגלל חטא המרגלים, הרי אם המרגלים היו נותנים דיווח חיובי, הם היו נכנסים לארץ מיד. בגלל שהם קיבלו את הדיווח הנגטיבי של המרגלים, נגזר על כל הדור ההוא למות במדבר, ולכן הם בעצם נשארו 40 שנה בגלות. אז זה היה הדבר הראשון שקרה בתשעה באב הראשון. שוב, הכל קורה מיד אחרי יציאת מצרים. י"ז בתמוז היה העניין של העגל, ובשנה שלאחר מכן, תשעה באב, אז מה החטא המרגלים, ואז נגזר על אבותיהם שלא ייכנסו לארץ. דבר נוסף, או שני דברים נוספים שקרו, באותו יום, הרבה שנים אחר כך, זה חורבן הבית הראשון, בתשעה באב, ו-490 שנה אחרי חורבן הבית הראשון, באותו יום, נחרב הבית השני. זה תשעה באב. אז אלה שלושת הדברים הראשונים מתוך החמישה שקרו בתשעה באב, נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, חרב בית ראשון, חרב בית שני. הדבר השלישי זה נלכדה העיר ביתר. בביתר היה מרד בר כוכבא, שגרם לרומאים צרות צרורות. בר כוכבא, כמנהיג יהודי, היה נצור בעיר הזאת שנתיים וחצי, קרוב לשלוש שנים, והעיר נפלה ביתר, נלכדה בתשעה באב.
הדבר האחרון, החמישי שקרה בתשעה באב, זה שהעיר ירושלים נחרשה. כלומר, אדריאנוס נתן הוראה לחרוש את כל העיר, כלומר, שלא יישאר שם אף בית עומד, שכל חומה, הכל בית יתפרק, וקיר אחד נשאר, שזה הכותל המערבי, שהם לא הצליחו לנגוע בו, וכתוב שמעולם לא זז השכינה מהכותל המערבי, אבל חרישת העיר, הגזרה על חרישת העיר והביצוע התרחשו בתשעה באב. עכשיו, יש קשר בין כל האירועים האלה, למרות שהם לא כולם מתרחשים באותו יום, באותו זמן ממש, אבל זה באותו יום. ויש משמעות ליום הזה. עכשיו, מבין כל הדברים, עשרת הדברים שמופיעים כאן במשנה הזאת, אני רוצה להתייחס לאירוע אחד, בעצם לשניים, כי אחד תלוי בשני, שמופיע גם בפרשה שלנו, פרשת פנחס. וזה העניין של קורבן התמיד. עכשיו תראו, את קורבן, פרשת קורבן התמיד, כל מי שמתפלל מכיר בעל פה. אנחנו קוראים את זה בבוקר, אבל בואו ננסה להבין מה המשמעות של זה. אז קודם כל בואו נלך לקטע בתורה. אז כתוב אצלנו בפרשה, פרק כ"ח, פרשת פנחס, ספר במדבר. וידבר השם אל משה לאמור, צב את בני ישראל ואמרת עליהם, את קורבני לחמי לישי. צריך להבין את הביטוי הזה. כלומר, אנחנו מכירים את המילים, מדקלמים אותם, רק צריך ברגע שאנחנו רוצים להבין מה המשמעות. את קורבני לחמי לישי, ככה הקדוש ברוך הוא אומר, קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו פה שהמועד, הזמן, שזה תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים, שהם יהיו בזמנם ותשמרו, תקפידו על זה. להקריב את הקורבן הזה. הקורבן הזה נקרא קורבני לחמי. מה פירוש? לחמי זה מלשון לחם. אז מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא, הקורבן מבחינתו זה לחם? אז צריך להבין מה זה לחם. לישי. ישי זה אש. לישי. אבל כתוב פה ישי כי יש פה שני סוגים של אש. נראה עוד מעט. צריך להבין מה זה לחם, מה זה לישי. בכל מקרה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה, צו את בני ישראל, ואמרת להם, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. אז יש פה גם עוד מושג שנקרא ריח. ריח ניחוח. ואמרת להם, זה האישה אשר תקריבו להשם. עכשיו הפירוט, מה זה אומר? ואמרת להם, זה האישה אשר תקריבו להשם, כבשים בני שנה תמימים שניים ליום. עולה תמיד, תמיד. מכאן השם של הקורבן הזה, קורבן התמיד. עולת התמיד. שניים ליום, עולה תמיד, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. עכשיו, יחד עם הקורבן מגיעים גם מנחות, והעשירית עייפה, סולת למנחה בלולה בשמן קטית רביעית עין. שימו לב למילים הבאות, עולת תמיד, נכון, מוזכר שם כבר למעלה, שניים ליום עולה תמיד, אבל עכשיו שוב חוזר הביטוי הזה, עולת תמיד העשויה בהר סיני. מה זה? מה זאת אומרת עולה תמיד העשויה בהר סיני? את העולה מקריבים במזבח. מה זה הר סיני? הר סיני זה עוד לפני שיש משכן. נכון? התורה ניתנה בהר סיני, ורק אחר כך משה עולה להר, והמשכן נבנה בכלל אחר כך. מה הפירוש הדברים שהייתה פה עולה שעשויה בהר סיני? עולה תמיד העשויה בהר סיני לריח ניחוח אישה להשם. ונזכור רביעית העניין לכבש האחד בקודש עשך נסך שחר להשם. ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, כמנחת הבוקר וכנזכות, תעשה איש ריח ניחוח להשם, זוהי פרשת התמיד. אז כאמור, את הפרשה הזאת אנחנו אומרים כל בוקר, רק הגיע הזמן קצת להבין מה אנחנו אומרים. אז בואו נתחיל מהמושגים שנקראים לחם. הקדוש ברוך הוא קורא לקורבן הזה, את קורבני, קורבני לחמי לישי. קורבני לחמי לישי. המילה לחם קשורה למילה הלחמה, להלחים. זה אגב מופיע בלשון המשנה, כשאתה לוקח שני מוטות ברזל ורוצה לחבר אותם, אתה מלחים אותם. המילה לחם קשורה למילה להלחים. היא גם קשורה למילה, באופן הפוך לגמרי, למילה מלחמה, ללחום. כאשר יש פסוק בספר קהלת שאומר, גם את זה לעומת זה עשה האלוקים. יש הרבה מילים בעברית שיש להם משמעות אחת והיפוכה באותו דבר. כמו למשל, אני אתן לכם דוגמה, המילה שורש. השורש של הדבר, נכון? אבל אם אני רוצה, השורש של הדבר זה מקום גידולו.
אבל זה גם, יש גם מילה בעברית שנקראת לשרש. לשרש זה לסלק. להוציא את הדבר משורשו. זה דבר, זה לעומת זה. ויש כל מיני דוגמאות כאלה. בכל מקרה, המילה לחם קשורה למילה הלחמה ולמילה מלחמה. כאשר ההלחמה, הלחם, כשאדם אוכל לחם, אז הנשמה והגוף מצורפים ביחד. כלומר, ההלחמה פה היא בין החלק הפיזי לחלק הרוחני. כמו שכתוב, שכשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המן, אז משה רבנו אומר אחר כך בספר דברים, שלא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם. אבל שמה היה דבר ניסי, שירד לחם מן השמיים. אבל הלחם ברמה הסטנדרטית, הפרטית שלו, או כמו שנאמר כבר לאדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם. כלומר, הלחם הוא המזון הבסיסי שמלחים את הנשמה עם הגוף. וזה לעומת זה, במלחמה יש מצב שיש ניתוק בין הנשמה לבין הגוף, וזה גם כן נקרא האותיות לחם. אגב, גם המילה מלח קשורה לזה, אבל זה כבר מסור, זה אותם אותיות, רק סדר אחר. טוב, מה אבל המשמעות של המילה לחם ביחס לקדוש ברוך הוא? את קורבני לחמי לישי. אז בואו תראו, המילה לישי גם בה יש סוד גדול, ישי זה אש. בפעם הראשונה שהקריבו קורבן, כשהארון נהיה כהן גדול, פרשת שמיני, אז כתוב ש... הם מכינים את המזבח, אהרון מקריב את הקורבן, ואז יורדת אש מן השמיים ושורפת את הקורבן. וזה המשמעות של קורבני לחמי לישי. אף על פי שמביאים, יורדת אש מן השמיים ושורפת את הקורבן, מצווה להביא מן העדיות. יש פה מפגש בין שני האישים, האש שאנחנו מדליקים, והאש שירדה מן השמיים כדי לקבל את הקורבן, ואז נוצר מצב של חיבור. זה אותו רעיון של לחם. לחם זה חיבור. החיבור הוא בין מה למה? אני אומר לכם את זה בעל פה, אחרי זה נראה את הכל במקורות. כלומר, בדברי חז"ל, במדרשים ובמפרשים שמצטטים ומסבירים את הדברים על פי הקבלה. תמיד יש אש מתחת למזבח. כן, תמיד מדליקים מן ההדיות, אבל תמיד, בבית ראשון ירדה אש מן השמיים. אש תמיד, נכון. אש תמיד, גם על זה נאמר תמיד. בכל מקרה, שימו למה קורה כאן. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מהרגע שהעולם נוצר, או ישנו, הזכרנו בעבר פעמים רבות שפירוש המילה עולם זה לשון העלמה. המילה עולם, השורש למילה עין למד מ, זה להעלים. את מה מעלים העולם? את סיבתו. כלומר, כשאתה יכול להתבונן בעולם ולא לראות את הבורא. אתה רואה את הבריאה ולא רואה את הבורא. הבורא מסתתר. זאת אומרת, הבריאה היא פיזית, לכן היא מוחשית. הבורא הוא לא פיזי, אבל הוא ברא את המציאות והוא מקיים את המציאות. הקורבן, ואגב, את הקורבנות הראשונים כבר בתורה באופן מפורש, כתוב שהקריבו קין והבל. נכון, הם הביאו קורבנות. במדרש כתוב, וזה מתבסס על פסוק בתהילים, שהאדם הראשון הקריב קורבן. האדם הראשון הקריב קורבן. מה המשמעות של עשיית של הקורבן? אז שורש של המילה קורבן, כי כאן אנחנו מדברים על קורבן התמיד, את קורבני לחמי, השורש, שוב, תמיד השורש זה המפתח. השורש של המילה קורבן זה אותיות קוף רייש בית. לקרב. שמשמעותם לקרב. את מה מקרבים? מקרבים דברים שהם מרוחקים. אז אתה צריך לקרב אותם. פעולת הקירוב היא לקחת שני דברים שהם לא, ואתה מצרף אותם להיות דבר אחד. גם בעברית של ימינו, כשאנחנו רוצים, אני יודע, להתקרב למישהו, אז אנחנו מתבטאים ככה שאני מוכן להקריב הרבה בשביל זה. אני מוכן להשקיע הרבה מאוד, לתת ממני, כדי להשיג קרבה. עניינו של הקורבן זה קרבה. ולכן, כשהאדם שנמצא כאן בעולם מקריב את עצמו לאלוקים, הוא עושה את זה באמצעות הקורבן. הקורבן מקרב בין האדם לבין האלוקים. לכן הקורבן הוא החיבור, ולכן הוא נקרא לחם, כי הוא מלחים את הבורא עם הבריאה. והאש כשיורדת מן השמיים זה כאילו נראה שהקדוש ברוך הוא, אנחנו מקריבים, והוא כביכול מתקרב אלינו גם. שני האישים האלה מתחברים. זה נקרא את קורבני לחמי לישי. עכשיו כתוב במשנה השנייה של מסכת אבות, שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, הוא היה אומר, על שלושה דברים העולם עומד.
על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. התורה היא סיבת הבריאה. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו מחזקים את הקשר הזה. העולם עומד. פירוש המילה עומד זה מלשון עמוד, דבר שעליו הדברים עומדים. אז העולם עומד על הקשר שאנחנו עושים בלימוד התורה ובצירופה אל הבריאה. אז זה עמוד אחד. עמוד שני נקרא עבודה. מהי העבודה? עבודה זה עבודת הקורבנות. העבודה זה עבודת הקורבנות, נראה בהמשך, ועל גמילות חסדים. גמילות חסדים זה מצב שבו האדם גומל חסד עם זולתו, כשם שהבורא, כשברא את העולם, הוא ברא אותו בחסד. והאדם נברא בצלם אלוקים, ובעצם כדי שהעולם תהיה לו זכות קיום, אז העולם נברא בשביל האדם, ואם האדם מתנהג נכון, דיין שהוא עושה חסד, הוא מתחסד עם הבריאות, אז הוא מביא להצדקת קיומה של המציאות. זה נקרא שהעולם עומד על גמילות חסדים. בסדר? הקורבן זה אם כן עיקר עניינו. לכן הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו כאן, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו. אחד מהמפרשים על התורה, משך חוכמה, אומר כך, את קורבני לחמי, הנה הלחם סועד לב האדם, ומקשר הנפש לגוף. כן הקורבנות מקשרים משכן כבוד השם עם עמו ישראל. לכן נקראים לחם, שהם מקיימים את שכינת השם בתוך עם ישראל. כל המשכן נבנה כאשר המשמעות של המילה משכן זה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. שהקדוש ברוך הוא יהיה לו מקום בתוכנו, כלומר בתוך הבריאה ובתוך כל הבריאה אצל עם ישראל אצל עם ישראל במשכן ולאחר מכן בבית המקדש בירושלים. אז זה פירוש המילה שכינה. עכשיו השכינה הזאת זה מצב של חיבור של הבורא עם הבריאה. ולכן כל המשכן כולו בעצם היה מסביב לכמה דברים. אחד מהם זה המזבח. כאשר כל עניינו של המזבח זה להקריב את הקורבן הזה שבו יורדת אש מן השמיים ומחברת את הבריאה עם הבורא. הקורבן הזה נקרא קורבן התמיד. עכשיו כתוב בפסוק, עולת תמיד העשויה בהר סיני. ושאלנו קודם לכן, מה זאת אומרת עולת תמיד העשויה בהר סיני? בהר סיני עוד לא היה משכן. אז בואו תראו מה כן היה במעמד הר סיני. עוד אין משכן. אחרי מעמד הר סיני, כתוב בסוף פרשת משפטים כך, ואל משה אמר, אני מצטט מסוף פרשת משפטים, פרק כ"ד, ספר שמות. ואל משה אמר, עלה אל השם, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ו70 מזקני ישראל. זה לפני שמשה עולה ל-40 יום ו-40 לילה, זה עדיין בו' בסיוון, רק בז' בסיוון, משה יעלה להר. בינתיים, אחרי מעמד הר סיני שהיה בבוקר, ביום השלישי ביות הבוקר, והיא קולות וברקים, 10 הדיברות ניתנו בבוקר. במהלך היום, קרה דבר מאוד מרתק, שמופיע בספר שמות, פרק כ"ד, בפרשת משפטים. בואו נראה מה קרה. ואל משה אמר, עלה אל השם, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ו70 מזקני ישראל. נדב ואביהו עדיין היו בחיים, אז אלעזר ואיתמר לא מוזכרים כאן, אבל משה, אהרון, נדב ואביהו, ו70 מזקני ישראל. והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל השם, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה, ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים, ויען כל העם כל אחד ויאמרו, כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. סוף פרשת משפטים. ויכתוב משה, עכשיו תראו את סדר הדברים. ויכתוב משה את כל דברי השם. מה זה אגב כל דברי השם? מתחילת ספר בראשית עד סוף פרשת משפטים, כלומר כולל מעמד הר סיני וכל מה שמתואר בפרשת משפטים. ויכתוב משה את כל דברי השם, וישכם בבוקר, הנה, ויבן מזבח תחת ההר. משה רבנו בונה מזבח בו' בסיוון, כן? תחת ההר, כלומר למרגלות ההר, אותו הר שעליו ניתנה התורה. ו12 מצבה ל12 שבטי ישראל. זאת אומרת, 12 אבנים שמייצגים את 12 השבטים. וישלח, כתוב שמשה שולח, וישלח את נערי בני ישראל, ויעלו עולות, ויזבחו זבחים שלמים להשם פרים. והנה העולה העשויה בהר סיני. העולה הזאת הייתה בזמן הברית בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, אחרי עשרת הדיברות, אבל היה פה מעמד שלם כפי שמתואר כאן, עוד רגע נראה.
אבל בשלב הזה משה בונה מזבח תחת ההר, הוא שולח נציגים של עם ישראל שיעלו עולות ויזבחו זבחים. עכשיו, הם שוחטים, מה זה עולה? אני אולי אסביר את המושג הזה גם כן. יש סוגים שונים של קורבנות. בקורבן עולה, כל הקורבן כולו נשרף על המזבח. יש הרבה קורבנות אחרים שיש חלקים מהם שנאכלים לכהנים וחלקים שנאכלים לבעלים, כמו בקורבן שלמים, הוא שייך לבעלים, נותנים את מתנות הכהונה, זרוע על חיים והקיבה לכהן, אבל הקורבן עצמו יש בו חלק גם לבעלים וגם לכהנים. קורבן עולה הוא קורבן שאף אחד לא מקבל ממנו כלום, הוא עולה, לכן הוא נקרא עולה, הוא עולה כליל להשם. אם כן, שחטו את קורבנות העולה האלה, אז, כן, שם במעמד, בסיפור הזה שמתואר שם בפרק כ"ד, אז נערי בני ישראל שוחטים את העולות האלה, ומשה אוסף את הדם, כלומר, שמים את הדם בכלים שנקראים הגנות, ויקח משה חצי הדם וישם בהגנות, וחצי הדם זרק על המזבח. חלק מהעניין של הקורבן זה להזות מהדם על המזבח, להזות על המזבח. ואז, עכשיו בואו נראה, נבין מה היה שם, מה היה כל המעמד הזה. ויקח ספר הברית, אותו ספר שהוא כתב, נכון? ויכתב משה את כל דברי השם. ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם, ואז כתוב, ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אז כל זה, באותו יום, בו' בסיוון בהמשך היום, כן. אחרי שנאמרו עשרת הדיברות. נכון. ואז הם אומרים, ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. כלומר, הייתה שם ברית בדם. תמיד אגב, ברית קשורה לדם. נכון גם שעושים ברית מילה, זה בדם. כי הדם הוא הנפש. וכשנותנים את הדם, אז זה מחויבות לברית. זה יותר מאשר חתימה. זה חלק מבני הברית, זה הדם. ולכן הוא אומר להם פה, ולכן מה שהוא עושה כאן, ויקח את ספר הברית ויקרא באוזני העם, ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, ויקח משה את הדם ויזרוק על העם. זאת אומרת, חצי מהדם הוא זורק על המזבח, הוא מזה על המזבח, את הדם שבהגנות הוא זורק על העם. ויאמר, הנה דם הברית אשר קראת השם עמכם על כל הדברים האלה. וכאן נחרטה ברית הר סיני. ברית הר סיני זה לא רק שמיעת עשרת הדיברות, אלא זה כל העניין הזה, זו הברית. עכשיו, מהרגע הזה יש דבר שנקרא קורבן עולה, שהוא מבטא את הברית, את הקשר, הוא מבטא בעצם את הנעשה ונשמע. הנעשה ונשמע נאמר במעמד הזה, שבו יש את שחיטת הקורבן הזה, קורבן העולה, והזעת דם הברית. נחזור לפרשה שלנו, נכון? הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בתורה עכשיו, את קורבני לחמי לישי, תשמרו להקריב לי במועדו, עולה תמיד העשויה בהר סיני. עכשיו, מהר סיני ואילך, זה היה תמיד. כלומר, זאת הייתה ברית שבאמת נמשכה. ולכן, הזמן שבו בטל התמיד, זה לגמרי כמו שבירת הלוחות. זה שבירת הברית, וזה קרה בי"ז בתמוז. זה שבירת הברית. זה אותו רעיון בדיוק, זאת אומרת, זה אותו דבר עצמו, ביטול התמיד. וכאמור, אף על פי שהתמיד התחדש אחר כך, אבל זה כבר לא תמיד, כי הייתה הפסקה. הרצף נשבר, הרצף נשבר. עכשיו, מי שגרם לזה היה מנשה מלך יהודה. ולכן מנשה מלך יהודה הוא המלך היחיד ממלכי יהודה שאין לו חלק לעולם הבא. ירובעם בן נבט ואחאב, אבל הם היו מלכי ישראל. מנשה הוא מזרע יהודה, מזרע דוד, ואין לו חלק לעולם הבא. למרות שיש מחלוקת במשנה אם יש לו חלק לעולם הבא או לא, למה? כי הוא עשה תשובה. ודיברנו על זה באריכות ובהרחבה פעם על הנושא של תשובת מנשה, אז אנחנו לכאורה צריכים לדון לכולה שבסופו של דבר כן יהיה לו חלק לעולם הבא, כי הוא עשה תשובה, אבל לפני שהוא עשה תשובה הוא עשה דברים נוראים ביותר, עד כדי כך שכתוב בספר ירמיהו שהסיבה של חורבן בית ראשון והגלות הראשונה הייתה בגלל מנשה מלך יהודה. ככה הנביא אומר בפירוש, זה הוא אשם בזה, בגללו. אוקיי. לא, בגלל שהוא העמיד צלם בהיכל והוא עשה המון דברים נוספים. אחד מהם זה שביטול הקורבן. עולה תמיד העשויה בהר סיני, אומר העמק דבר, הנציב. בפרשת תצווה לא כתיב כל זה. הרי הציווי על הקרבת קורבן התמיד מופיע פעמיים. בפרשת תצווה בזמן הקמת המשכן ובפרשת פנחס. פרשת פנחס, בואו נזכור, זה ממש לפני הכניסה לארץ.
זאת אומרת, יש פה שני ציוויים על קורבן התמיד. אחד בתחילת 40 שנה, במעמד הר סיני, ואחד כאן. כאן זה ממש לפני הכניסה לארץ, 40 שנה אחר כך. אז העמק דבר אומר, אם אנחנו עושים השוואה בין הציווי כפי שהוא מופיע בפרשת תצווה, לפי שהוא מופיע אצלנו כאן בפרשת פנחס, אז נראה שבפרשת תצווה לא כתיב כל זה, לא כתוב עולה תמיד העשויה בהר סיני. היינו משום שלא נצטרך לפרש שיהיה חביב כעולת התמיד. שעיקר הבאתו הוא לחביבות. מה שאין כן כאן, הוא צריך לפרש שיהיה חביב כעולת התמיד העשויה בהר סיני לפני חטא העגל. יש הבדל בין שני הציוויים. הציווי ההוא היה לפני חטא העגל. היה בזמן מעמד הר סיני, רק 40 יום אחר כך הם עשו את העגל. כאן חוזר הציווי שוב, והוא אומר שאחרי החטא, כשנקריב את הקורבן הזה, זה יהיה כאילו שזה לפני החטא. זאת אומרת, הוא מזכיר כאן את אותו קורבן שנעשה בהר סיני לפני חטא העגל. כי חטא העגל שבר את הברית הזאת. נכון? הרי הלוחות נשברו, אז גם הלוחות נשברו, והתמיד עכשיו מהווה את החידוש שאחרי השבירה. והעניין הוא שגם התמיד הזה הפסיק. וזה אחד מחמשת הדברים שקרו בי"ז בתמוז. לא. מה קרה? נכון. אני עכשיו מדבר עוד לפני. בפרשת פנחס, פרשת פנחס, פרשת השבוע, נאמרה בסוף ה-40 שנה במדבר. כן? עכשיו, פרשת פנחס באה לפני שבוטל התמיד, ברור. כן? אבל פרשת פנחס באה אחרי חטא העגל שנעשה 40 שנה קודם לכן, כשהקורבן התמיד הראשון היה לפני חטא העגל. לכן, קורבן התמיד הראשון מבטא את הקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל לפני חטא העגל. חטא העגל קורה בי"ז בתמוז, ויותר מאוחר בהיסטוריה, מנשה מלך יהודה, בסוף ימי הבית הראשון, הפסיק את קורבן התמיד הזה, שהיה ברצף מתמיד, וזה מקביל למה שקרה בעשיית העגל, בשבירת הלוחות. עכשיו, בואו ננסה להבין את כל הקונספט, את כל הרעיון בכלל של הקורבן. וכאן יש כמה דברים מעניינים שנמצאים בתורת הקבלה, אבל נתחיל מן הקל אל הכבד, זאת אומרת, מהפשט אל ההמשך. ספר ויקרא הוא הספר שבו מתוארים הקורבנות, אז בפרק הראשון, פרק א', כתוב כך, ואם מן הצאן קורבנו מן הכסבים או מן העיזים לעולה, מדובר שם על קורבן עולה, אז כתוב שם כך, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני השם, צפונה. בית המקדש, אין לי פה את התמונה, אבל נסו לדמיין בעיני רוחכם, עמד לאורך, ממזרח למערב. כלומר, הכניסה היא ממזרח, זה מערב. כאן זה צפון וכאן זה דרום. המזבח נמצא באמצע. המזבח שלה מקריבים קורבנות נמצא באמצע. עכשיו, המזבח הוא די גדול, וכשמעליב את הקורבנות, הקורבן נשחט בצפונו של המזבח. בחלק צפוני יותר של המזבח, בסדר? אז כתוב כאן, ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני השם. ואז יש את התיאור, וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו וכולי, והקטיר המזבח העולה הוא אישר ריח ניחוח להשם. צפונה לפני השם. בפשטות, בפשט, זה לא אומר שום דבר, זה רק ממקם טכנית, ולומר לך שהשחיטה הייתה בצפונו של מזבח. אבל כאן בא החלק הפנימי יותר, החלק העמוק יותר, אקרא לכם את לשון המדרש. מדרש רבה על, על פרשת ויקרא. ושחט את בן הבקר, ובאילו אומר צפונה לפני השם. תקשיבו טוב מה אומר המדרש. בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו, התקין הקדוש ברוך הוא שני כבשים, אחד של שחרית ואחד של ערבית. וכל כך למה? שבשעה שהיו ישראל מקריבים תמיד על גבי המזבח, קורבן תמיד שהוא קורבן עולה, וקוראים את המקרא הזה, הרי כשהיו מקריבים את הקורבן, היו קוראים גם את פרשת התמיד, והיו אומרים, צפונה לפני השם. אז כשהיו אומרים את המילים צפונה לפני השם, זוכר הקדוש ברוך הוא את עקדת יצחק. הקורבן הראשון שעם ישראל אי פעם הקריב, היה אברהם אבינו שהקריב את יצחק. עכשיו, יצחק היה אמור להיות קורבן עולה. בואו רגע נלך לברית בין הפטרים, לתיאור עקדת יצחק. ספר בראשית פרק כ"ב. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני ויאמר קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. ולך לך אל ארץ המוריה.
והעלה הוא שם לעולה. לעולה. לעולה, כמו שאמרנו, שוב, הוא שוחר, אמור לשחוט אותו ולשרוף אותו, והוא עולה כליל. על אחד הערים אשר אומר אליך. וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נערה ויתו ואת יצחק בנו, ויבקע עצי עולה. ויקום וילך אל המקום. מה זה המקום הזה? בית המקדש. כלומר, המקום שלימים ייבנה עליו בית המקדש. וילך אל המקום אשר אמר לו אלוהים, ביום השלישי ויפסה אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. וישא אברהם את עיניו, וירא והנה העיל אחר כך, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תשלח ידך אל הנער, אז מה הוא עושה במקום זה? הוא מקריב את העיל, נכון? וישא אברהם את עיניו, וירא והנה העיל אחר נאחז בסבך בקרניו, וילך אברהם ויקח את העיל, ויעלהו לעולה תחת בנו, תחת במקום בנו. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, השם יראה אשר יאמר היום בהר השם יראה. אם אתם זוכרים, אני חושב שיצאנו גם פה לדבר על העניין הזה, על עקדת יצחק, והסברנו בעריכות את כל הסיפור של העקדה. תמיד כדאי לחזור על זה, אבל לא עכשיו. המקום היה מקום המזבח. אנחנו מוצאים את שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, מייסדים את המזבח, מייסדים את בית המקדש אז. אז קודם כל, המזבח הוקם על ידי אברהם אבינו, כשהוא היה צריך לעקוד את יצחק. יצחק היה אמור להיות הקורבן, ויותר מאוחר, בדור הבא, אם אתם זוכרים, כשיעקב יוצא מבאר שבע וילך הרנה, ויפגע במקום, וילן שם כבאר שמש. המקום זה המקום שעליו הוא קרב אבי ויצחק. והוא רואה שם את חזון סולם יעקב, נכון? וכשהוא מתעורר בבוקר כתוב, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. וזה המקום. זה המקום שהיה המזבח. עכשיו, למה הוא שער השמיים? כי זה המקום שמתחבר, מתחבר את הבריאה אל הבורא. שער השמיים, זה בית המקדש. מגלה לנו פה המדרש. כשכתוב בפסוק, צפונה לפני השם, המילה צפונה לא מציינת רק את הכיוון הגיאוגרפי, שזה בצפון, אלא זה דבר צפון. צפון, כלומר שמור. כשאני מצפין משהו, אז אני מסתיר אותו, כי הוא יקר. צפונה לפני השם, בזמן שעם ישראל מקריבים את הקורבנות האלה, קורבן תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים, זה במקום אותה עולה שאברהם היה מוכן להקריב את יצחק, כלומר התמסרות מוחלטת וטוטלית לקדוש ברוך הוא. אז בזמן שישראל מקריבים תמיד, את קורבן התמיד על גבי המזבח, וקוראים את המקרא הזה צפון לפני השם אומר המדרש, זוכר הקדוש ברוך הוא עקדת יצחק. צפון לפני השם כנגד מעשיהם של אברהם, יצחק ויעקב שהם צפונים לפניו. שואל המדרש, ומניין שהלשון הזה הוא לשון צפון? כלומר, אולי זה סתם? אין סתם, אבל הוא אומר לך, אני אומר לך שזה מלשון מוצפן, זה דבר שהוא צפון לפני הקדוש ברוך הוא. מה הראיה? פסוק בשיר השירים, שנאמר, חדשים גם ישנים, דודי צפנתי לך. צפנתי לך, צפנתי זה שמרתי. כן, נכון, יש הרבה מקום, אבל כאן שם כתוב, דודי צפנתי לך, הקדוש ברוך הוא שומר לנו את זכות האבות. עכשיו, לאור כל הדברים האלה, אנחנו מתחילים קצת יותר להבין את העוצמה והמשמעות של הדבר הזה שנקרא קורבן התמיד. בזוהר כתוב ברמז, בואו תראו כמה זה בעל, דבר בעל משמעות. בזוהר כתוב כך, זה זוהר חדש, מדרש הנעלם, דף זין עמוד א'. שאל רבי דוסטאי לרבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול זה רבי אליעזר שמופיע במשנה, רבו של רבי עקיבא. אז כתוב בזוהר כך, שאל רבי דוסטאי לרבי אליעזר הגדול, אמר לו, רבי, העמידני על סוד זה הפסוק. למד אותי את הסוד, את הפנימיות של הפסוק הזה. איזה פסוק הוא רצה לברר? מה פירוש עולת תמיד העשויה בהר סיני לריח ניחוח אישה להשם? זה מה שהוא רוצה להבין. אז שואל את רבי אליעזר, רבו של רבי, של רבי עקיבא, שהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. והוא אומר לו, אני יודע שבפסוק הזה יש סוד, אני רוצה שתגלה לי את הסוד הזה. אמר לו, רבי העמידני על סוד זה הפסוק. עולת התמיד העשויה בהר סיני לריח ניחוח אישה להשם. אתם יודעים מה הייתה התגובה שלו, התשובה של רבי אליעזר לבקשה הזאת של רבי דוסטאי? אמר לו, בני, חייך, דבר אמרת לי, שעדיין אינך ראוי לעמוד עליו, ולא שאלני אדם על זה,
זולתי עקיבא תלמידי. זה אומר לו, אתה הולך צעד אחד יותר ממה שאתה יכול. אני יודע להעריך איפה אתה נמצא, ואני אומר לך שאתה עוד לא בשל לקבל את הסוד הזה. אף אחד מעולם לא שאל אותי או ניסה לברר את זה, חוץ מאדם אחד, רבי עקיבא, תלמידי. אז לא, אמרתי, אבל אתה עוד לא ראוי לקבל את הדבר הזה. יש בזה סוד. הסוד שמאחורי עולת התמיד העשויה בהר סיני לריח ניחוח היא שאלה השם. זה מה שכתוב שמה בלי לפרט. כלומר, אז הוא לא מגלה לו מה זה. רבי דוסתא יודע שיש פה סוד. רבי אליעזר אומר לו, יש כאן סוד, אבל אתה לא בשל עדיין לקבל אותו. רבי עקיבא כן קיבל את הסוד הזה. הרמב"ן, הרבה שנים אחר כך, הרמב"ן ממפרשי התורה, בספר ויקרא, בפרשת הקורבנות, זה רמב"ן מאוד מפורסם בפסוק ט' פרק א', ספר ויקרא. תראו מה הוא אומר. ועל דרך האמת, כלומר הוא מסביר את העניין של הקורבנות, בהתחלה בפשט, ואחרי זה הוא אומר כך, ועל דרך האמת, יש בקורבנות סוד נעלם. סוד נעלם, כלומר שאי אפשר לחשוף אותו, הוא נעלם. אבל העניין כולו מבואר בתורה, שנאמר את קורבני לחמי לישי, ונאמר לחם אישה, שהם לחם לאישה, וממנו לאישים. מה פירוש? אומר הרמב"ן, ואישה לשון אש. כמו שאמרנו, אמרנו בהתחלה, נכון? לישי זה רמב"ן, עם נון, הרמב"ן. יש פה, העניין זה האש. עכשיו תראו, אני לא יודע את הסוד. ואני לא אגיד לכם כי אני לא יודע בעצמי. אבל רק אם אנחנו, מה שאנחנו כן יכולים קצת להבין, אנחנו לא מבינים את זה עד הסוף, אבל בואו תראו, המושג שנקרא אש. הקדוש ברוך הוא מופיע בעולם בכל מיני צורות, אבל בהרבה פעמים הוא מופיע באש. נכון? למשל, בפעם הראשונה שהוא מתגלה למשה רבינו, זה בלבת אש מתוך הסנה. מעמד הר סיני, והר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו השם באש. כי השם אלוקיך אש אוכלהו. ועתה למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. מה זה אש? אז יש שני סוגים של אש. יש את האש המוכרת לנו, ויש את המהות של האש. בואו נתחיל מהאש המוכרת לנו. האש שאנחנו מכירים זה דבר מאוד מופלא. בואו נראה כמה תכונות בקשר לאש. קודם כל, כל מה שבא במגע עם האש מתבטל. מתבטל, נשרף. הוא בעצם נבלע בתוך האש והופך להיות חלק מהאש. עכשיו, למעשה, כל דבר שמגיע לאש מזין את האש, את האש שלנו, את האש הפיזית. כלומר, אם נפסיק להזין את האש, היא תיעלם. היא תיעלם. כל דבר שאנחנו מזינים בו את האש גורם לאש להיראות, אבל הדבר שבא במגע עם האש נעלם. זה האש הפיזי. עכשיו יש אש רוחנית. למשל, האש שבה נכתבה התורה. כתוב במדרש שהתורה, לפני שהקדוש ברוך הוא הוריד את התורה, כשהקדוש ברוך הוא הוריד את התורה למשה רבנו, לימד אותו את התורה בשמיים, אז התורה הייתה כתובה באש שחורה על גבי אש לבנה. זה לשון המדרש. מה זאת אומרת? האש זה דבר מאוד עוצמתי. זה דבר שכל מה שבא איתו במגע מתבטל. נעלם בתוכו. ולכן בני ישראל מאוד חוששים כשהם רואים את מעמד הר סיני, הם אומרים, ואתה למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. כשאדם... איך? נכון, מנורה של אש, שקל של אש. היו כמה דברים, כן. הקדוש ברוך הוא מופיע בעולם באש. מכיוון שהקדוש ברוך הוא סיבת המציאות. והואיל והוא סיבת המציאות, כל המציאות היא תפלה אליו. וברגע שיש גילוי שלו, הגילוי הזה מחלה את הדברים. כלומר, ברגע שאתה רואה דבר מאוד עוצמתי, מול דבר שבלי הדבר העוצמתי, הוא היה נראה עוצמתי, אבל עכשיו שהופיע הדבר העוצמתי, פתאום הוא איננו, הוא חסר חשיבות. זה נקרא שהוא מתבטל. אומר הרמב"ן כאן, ועל דרך האמת יש בקורבנות סוד נעלם. אבל העניין כולו מבואר בתורה שנאמר את קורבני לחמי לישי, ואמר לחם אישה, וממנו לאישים, ואישה לשון אש.
עכשיו, אנחנו היינו מביאים אש מן ההדיות, מלמטה, והייתה אש שיורדת מן השמיים לקבל את זה. ושני האישים האלה היו נפגשים. עכשיו אנחנו אומרים את זה בתפילה, כדאי לכוון על זה, כשאנחנו אומרים, רצה השם אלוקינו בעמך ישראל ועבודתם, ואישי ישראל ותפילתם. אישי ישראל זה שני האישים האלה, זה האש אנחנו והאש מלמעלה, ותפילתם תקבל ברצון. כי היום אין לנו קורבנות. אין לנו בעיקר, הקורבנות המיידיים הכי חשובים שחסרים לנו, זה קורבנות התמיד. וכנגד הקורבנות האלה, אנחנו מתפללים תפילת שחרית ותפילת מנחה, כנגד תמיד של שחר ותמיד של בין הארבעים. זה כנגד התמידין, זאת אומרת, כתוב בתורה, בפרשת קריאת שמע, ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. עכשיו, זה לא מובן, כי המילה עבודה, תמיד, בהקשרים התורניים, משמעותה עבודת השם, עבודת הקורבנות. מה זאת אומרת לעבוד את השם בלב? עבודה זה הקרבת הקורבן. מה זה ולעובדו בכל לבבכם? ולעובדו בכל לבבכם זאת תפילה. כי אין לנו קורבנות, ובמקום הקורבנות, הוא נשלמה פרים, את אותם פרים שאנחנו לא יכולים להקריב, נשלמה אותם בשפתנו, זה פסוק בנביא. הוא נשלמה פרים שפתנו, ולכן התפילות הן במקום הקורבנות. מה זה תפילה? כשאני מתפלל, אתם יודעים שקשה מאוד להתפלל? קשה לאדם, בכלל, לאדם קשה להתפלל. למה קשה לא להתפלל? כי עוד לפני שהוא פותח את הפה, כשהוא ניגש לתפילה, בעצם מה הוא עושה? הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, תראה, אני חסר, חסר לי, יש הרבה דברים שחסרים לי. ואני פונה אליך שתשלים את חסרוני. למה אני פונה אליך? כי אתה היחיד שיכול להשלים את חסרוני, זה נקרא תפילה. ולכן, עוד לפני שאדם פותח את הפה, בעצם העובדה שהוא ניגש לתפילה, הוא מבטל את עצמו בפני הקדוש ברוך הוא. והואיל ואדם יש לו אגו, הוא לא מבטל את עצמו בפני אף אחד, גם לא בפני הקדוש ברוך הוא, אז למה להתפלל? לכן קשה להתפלל. כלומר, עצם העניין של התפילה זה הודעה בזה שחסר לי, ואני לא יכול לבד, ואני אבקש ממך, כי רק, למה אני אבקש ממך? כי רק אתה יכול. לכן עצם העובדה שאתה ניגש לתפילה, זה אקט של התבטלות בפני האלוקים. וזה בדיוק אותו דבר, בדיוק הרעיון של קורבן. מה זה קורבן? זה לבטל או לחבר את הבריאה בפני הבורא. מה קורה אבל ברגע שאתה מחבר את התוצר אל היוצר? התוצר הופך להיות תפל ליוצר. לכן הקורבן נשרף באש. וזאת הקרבה, ואת הקרבה הזאת אנחנו עושים. ולכן לקורבן יש משמעות עצומה, ובימינו לתפילה. התפילה היא בעצם מצב שבו אני מודה, אני מתחבר לאלוקים ואומר, אני כלום, הכל ממך. אתה חונן לאדם דעת, ואתה נותן בריאות, ואתה נותן פרנסה, זה מה שאנחנו אומרים בתפילה. אבל לומר את זה, זה בעצם התבטלות בפני האלוקים. זה הדבר שיש לנו היום במקום התמיד. ולכן, אם נסכם, תראו, יש פה עוד כל מיני דברים רבים, אבל נראה לי שאיכשהו הזמן כבר לא מצדיק שנמשיך הלאה עכשיו. יש עוד, תמיד זה טוב לדעת שלא למדנו הכל, שיש עוד מה ללמוד. לכן לימוד תורה, מי שעוסק בלימוד תורה נקרא תמיד, תמיד, תלמיד חכם. למה תלמיד? תלמיד זה בבית ספר, גמרנו, you graduate. לעולם you not graduate. כשאתה חושב שגמרת ואתה יודע, באותו רגע אתה מפסיק להיות חכם. אם אתה יודע שתמיד אתה תלמיד, ואגב המילה תמיד נמצאת בתוך המילה תלמיד, אם תמיד אתה תלמיד, אז אתה ממשיך כל הזמן ללמוד. אז זה בסדר לא לסיים, כי אי אפשר תמיד, אי אפשר לסיים. אף פעם לא מסיימים את התורה. איך שמסיימים, מיד מתחילים מחדש. אף פעם לא מסיימים, כי תמיד יש מה ללמוד, כי יש פה עומק רב. אז כדאי לא להיות קצת מתוסכלים מזה שאף פעם אנחנו לא מספיקים ללמוד כל מה שיש, כי תמיד יש יותר. אבל אם רק נסכם את זה, תראו. קורבן התמיד בוטל, וזה אסון נורא, זה חלק מהחורבן, זה חלק מהגלות, שנובע בגלל חטאינו, בגלל חטא העגל נשברו הלוחות, בגלל חטאינו בוטל התלמיד. כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו גרמנו לעצמנו. צורת התיקון זה לעשות את הדברים כפי שאפשר לעשות אותם ברמה הטובה ביותר במצב הנוכחי. וכאמור, אין לנו את הקורבנות, אבל יש לנו את התפילות. ונשלמה פרים שפתנו, לכן אדם צריך להיזהר. אדם שמבין את המשמעות של הדברים האלה, יהודי שמבין את המשמעות של הדברים האלה, לא מוותר על תפילה. תפילת שחרית, תפילת מוסף,
בשבתות וימים טובים, תפילת מנחה ותפילת ערבית. כי התפילות האלה הן צריכות להיות תמיד, תמיד. כי תמיד אנחנו צריכים להרגיש שיש קשר בינינו לבין האלוקים. וגם כשאין לנו בית מקדש, בטל בית המקדש, אבל עדיין הוא נשלמה פרים שפתנו. אנחנו יכולים להשלים את החיסרון הזה במידה מסוימת, באמצעות שפתנו. אז לכן, המורם או מה שנלמד מכל השיעור הזה, זה קודם כל הבנו מה זה קורבן תמיד ומה האסון הגדול שבהפסקתו בוטל התמיד בגלל שהעמיד, וזה קרה באותו יום. אגב, אולי בוא נאמר רק את הפסוק הזה, יש פסוק בספר דניאל. בספר דניאל כתוב שבאותו יום קרו שני הדברים האלה. ומעט הוסר התמיד וניתן שיקוץ שומם. הנה הפסוק, הפסוק בדניאל פרק י' ב', פרק י' ב', פסוק מפסוק ח' ואילך. ומעט הוסר התמיד ולתת שיקוץ שומם. שם בפרק י' ב', דניאל כותב דברים לא מובנים לחלוטין, והוא כותב פה את התאריך של הגאולה באחרית הימים. אף אחד לא מבין מה הוא כתב. אני אקרא לכם את המילים, תראו שאי אפשר להבין כלום. אז הוא אומר ככה, ומעט הוסר התמיד ולתת שיקוץ שומם, ימים 1290, אשרי המחכה, ויגיע לימים 1335. ואתה לך לקץ, ככה הקדוש ברוך הוא אומר לדניאל, ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימים. ואף אחד לא מבין מה כתוב כאן. אם הייתם יכולים רק לדמיין כמה קולמוסים נשתברו, וכמה דיו נשפך, על ידי כל מי שניסה להבין את הפסוקים האלה, אני מדבר על תנאים והמוראים והזוהר והמפרשים כולם, כן? לחשב את החישוב של המספרים האלה, ואף אחד לא יודע מה הכוונה באמת כאן. אבל זה מה שכתוב כאן, מתי כל זה קורה? ממתי הדברים האלה נספרים? מעט הוסר התמיד ולצאת שיקוץ שומם, שבאותו זמן זה הדבר הזה קרה. הדבר הזה אומר רש"י במסכת תענית. על המשנה הזאת שפתחנו בה, שחמישה דברים קרו בי"ז בתמוז, בטל התמיד והוא עמד צלם בהיכל. אז הגמרא שואלת שמה, הוא עמד צלם בהיכל מניין, מאיפה אנחנו יודעים שזה קרה בי"ז בתמוז? דכתיב, והיא מצטטת את הפסוק הזה בדניאל, ומעט הוסר התמיד ולתת שיקוץ שומם. אומר רש"י, ומעט הוסר התמיד ולתת שיקוץ שומם, שבעת שהוסר ונתבטל התמיד, באותו יום ניתן שיקוץ שומם שהעמיד מנשה בהיכל, והיינו, הוא עמד צלם בהיכל. שני הדברים האלה קרו באותו זמן, וזה בבית ראשון. עכשיו, שמה קרה השבר הגדול, שממנו סופרים את הזמן לגאולה, לפי המספרים המסתוריים שדניאל נותן, כן? אז אנחנו מציינים היום את החורבן הזה, כי אני רק אסכם במשפט הבא, חטא העגל קרה בתשעה באב. סליחה, חטא המרגלים קרה בתשעה באב. והקדוש ברוך הוא אמרנו, אומר הגמרא שציטטתי קודם לכן, אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. הבכי שבכו בני ישראל כשהם שמעו את הדיווח של המרגלים היה בכייה של חינם, היא לא הייתה מוצדקת. כדי לתקן את הבכייה הפיקטיבית, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אגרום לכם לבכות באמת. והבכי באמת זה כל הבכי וכל האבל שאנחנו עושים על ירושלים לאורך כל ההיסטוריה עד שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. מה שזה אומר, שכל דמעה או כל צער שנעשה לאורך ההיסטוריה, לא, הוא לא לשווא. הוא מצטבר והוא תיקון של אותה בכייה של חינם. וכשיתמלאו כל הדמעות האלה, אז יבוא התיקון. אני מקווה שזה יהיה במהרה בימינו. אמן ואמן. אז זה השיעור להיום.